אני חושב שכן, אני חושב שהנושא, מה שנקרא, מוזכר ומדברים עליו, ואפשר לראות ביחס ובאכפתיות כביכול שיש לממשלה המקומית מול היהודים והרצון לעזור להם, שהם באמת כנראה, לא כנראה, הם מתחרטים מאוד על מה שהיה ומרגישים מה שנקרא בושה על האסון הנורא שקרה פה. והם באמת מחליטים ורוצים לשנות את מה שנקרא את התדמית שלהם ואת מה שנקרא, לא רק את התדמית, גם את המעשים שלהם, ופשוט לעזור ליהודים ולתת להם מה שהם צריכים, ובטח ובטח לא לעשות להם דברים רעים. יכולים לדבר, כן?